מה, זרקת את זה? הוא זרק את זה? זה בפנים? לא, זה פה. תוציא את זה. זה פה לדלת. אבל בפנים. איפה זה עכשיו? פה, פה, כך. די, הוא חרבן? די. בוא'נה, אתם הזויים, גועל נפש, אני לא מאמין שאני מצלם את זה. בוא אחרי זה. של מי זה? נראה לי זה של הכספייה. אולי תקחו איזה מוסר M16, תהפכו את הכניסה שלו, תפתחו משהו. אין איזה משהו שייך לצוקרמן שאני יכול, לא יודע, לפגוע בו? זה, הידית של הרסביה. הידית של הרסביה. די, תרחי. הם יזרקו משם, שאני אומר לך. חבר'ה, אל תהיו דפוקים לגמרי, טוב? מה אכפת לך? יש לך הרבה לא חושב לשמש בו. חזקאל, אתה אחרי ברור. רגע, אני מחרבן, הם עושים את החרא. תביא, יש לי, רוצה? רוצה? חרא, נדבר? טוב, יש לנו פצוע קשה, פגיעת חרא, דרוש פינוי מיידי. אני עכשיו קראתי לבנים בשביל לטפל בו. מה? לא, חזרחן, חרא. לאן הוא הולך? דוגמית מהשלפוחיות שלי. יחזקאל, אתה רוצה תחבושת? יחזקאל, אתה רוצה תחבושת? אני הולך הרבה כאילו. מה, אתה רציני עכשיו? איזה פחדנים, מתפצלים. קודם שרדתם וזה. איך כל זה התחיל, יחזקאל? איך כל זה התחיל? אני ישבתי בשירותים. כן. פתאום צוקרמן התחיל לזרוק עליי גמבו. מעל הדלת כאילו? כן, בסדר. תרחק אבל. ניגבת את התחת והתחלת לרדוף אחריו? אמרתי עוד פעם אחת אני מוציא את החרא שלי מתוך האסלה וזה מה יקרה. הוצאת את החרא מתוך האסלה או ניגבת את התחת? בוא'נה, אתה אחד ההזויים, יחזקאל. אתה אחד ההזויים. אני בחיים לא תיארתי לעצמי שאני אשמע סיפור כזה. אין חפצים! זה התחתונים שלי, לא? יא אפס, תצא כבר, יא אפס! אני מפחד שהוא יזרוק לי כאן עוד משהו. קרב פנים אל פנים. כמו קרבויים. חרא מול חרא. בשלוש מפנים את הגב ויורים. טוב, תזהר, גם לו יש חרא נראה לי. יש לו גם חרא. לא רוצה לפספס את זה, אני לא יכול. הכל מתועד. מה, תביא גם לי תפוז. פחות חצי מתועד. יש תפוז? לך תביא לי תפוז. תביא לי תפוז. אני אתן לך פייסבוק, אין לך מה לעלות. אפשר לעלות ליוטיוב. לא, למה אתם צוחקים? למה אתם חרות? זה אוכל. אני אעלה את זה ליוטיוב אחרי שנסיים, אחרת הם יסתרפו בטירוף. אל תזרקו אוכל. לא, ממש לא לזרוק אוכל, זה לא המשחק, די. באמת, כאילו עם כל הכבוד. כאילו, אני אומר לכם, כאילו, חרא בסדר, זרקו, אבל זה לא אוכל, נו מה? נפתח! וואו, זה קורה. אין חפצים צוקרמן! יא אפס! כאן משטרת ישראל. ברי נראה לי הולך לקבל חרא לפנים. משא ומתן. נראה לי נדלו בחדר. אם אתה אוכל חצי מזה, זה לא משנה. זה לא משנה, לא לזרוק אוכל. צוקרמן אין חפצים יאמו! רגע, ברי, לא לזרוק אוכל, באמת. זורק. בוא, אתה יכול לפתוח? בסדר? וואו! אחי, זה הגגי שלו! יואו! יואו, מה זה עשה? לא היו דברים כאלה מעולם. יחזקאל זרק? יחזקאל זרק על הדלת, צמוד על הדלת. חיבוק חרא, אחי, זה
פגע בו? פגע ביחזקאל? לא נראה לי. זה פגע במיטה של אבל יחזקאל נראה לי. זה על הדלת שלכם, שתשימו לב. כל הדלת, כל החרב של יחזקאל, בוא בטיר. יתם מחום אתה, רואה שם? בוא, יחזקאל. בוא רגע, סתובב רגע. יש לך חרא על הגב, אחי. זה לא חרא? אז מה הוא יצעק? תעיף את זה עכשיו ותרחץ את זה. איפה זה? איפה זה? וואי, תראה לי. רגע, תן לי רגע זה. וואי. של כלב. של מי החשבבה זה רגע? לא, נו די, לא, באמת, תעיף את זה. אלוהים מגעילים. קח את הנעל, אתה לחוץ, שים אותה, טיפה, על הסיין שלו. סוכרמן, תעיף את החרא. וואי, זה ריח, אלוהים, וואי. בוא'נה אחי, צילמתי אותו מביא את הקקי אחרי זה מצחיק. כן? אנחנו יושבים בחדר אחרי והוא ככה, הוא שעה ככה. וואי, הלך את הבוז, אני מניגע עכשיו בטירוף. אחי, תנקה את זה, אבל... אחי, ציינתי...